כל אלה שמקשקשים את עצמם לדעת שבעולם של טוויטר ופייסבוק, כלי התקשורת המיינסטרימים האלה, הדינוזאורים האלה, מי צריך אותם? כל אחד יכול להיות לפייסבוק לכתוב מה שהוא רוצה. כן, בכל מה שקשור לדעות, בטח, כל אחד יכול לכתוב מה שהוא רוצה בפייסבוק. ובסוף הדעות נשענות על מידע. והדרך להביא מידע, במיוחד מידע שאנשים מנסים להחביא אותו, היא באמצעות עיתונות חוקרת. האמת שזה נורא מבאס לבחור רק תחקיר אחד מכל הסיפורים שעבדתי עליהם ונלחמתי עליהם, אבל אם בכל זאת אני צריכה לבחור אחד בודד, שידרנו אותו לפני 21 שנה, וזאת הייתה הפעם הראשונה שסיפור החטיפה של ילדי תימן הגיע לקדמת הבמה. התחקיר שפרסמתי על מרטין שלף היה מבחינתי מראה שדרכה השתקפה הפוליטיקה הישראלית. ידיעות, ראיות, אמירות שהמכון לרפואה משפטית מעורב בפעילות פלילית חמורה ביותר, שהמומחים של המכון, חלקם פרופסור איס וכמה אחרים, מוכרים איברים. סדרת תחקירים שעשינו בדמרקר, גם אני וגם כל החברים שלי שם בעיתון, על נוחי דנקנר, בעל השליטה בקבוצת IDB, ועל בן הדוד שלו, דני דנקנר, יו"ר בנק הפועלים. התחקיר החשוב ביותר מבחינתי היה חשיפת מעשי הונאה מתמשכים של מאות נשים. במקום להזריק להן זרע, הזריקו להן מים, ממים לא נכנסים לעולם להיריון. תחקיר על איך הצבא מחשב את הקאבה שלו. פיצחנו את זה, ראינו שאנשים ששרתו פעם בממדה, כלומר ביחידה הצבאית שעושה את הדברים האלה, הם היום לוקחים כסף מאנשים שהולכים לצבא כדי ללמד אותם מה לענות נכון. נכנסתי בלילות, מוכבא בתוך תא מטען של מכונית, כדי לתעד, לצלם את חלקי הגופות, את העדויות, הכל בואכה הפרסום בדצמבר 2000. תחקירים כאלה, מעבר לזה שהם דורשים זמן וכסף והשקעה ומשאבים, הם דורשים דבר אחד עיקרי. חופש. הלחצים שהופעלו עלינו לאורך השנים היו אדירים, גם איומים בתביעות דיבה, גם חרם הודעות למשל. אני למדתי מהתחקירים האלה דווקא עד כמה חשוב לעמוד בלחצים האלה ולא להיכנע, וכן להיות אובססיביים כשצריך, וללחוץ על הנקודה שאף אחד לא רוצה שנדבר עליה. זה הסיפור המצמרר שגרם לסגירת בית החולים, להקמת ועדת חקירה. אחרי שפרסמנו את זה, פתאום הצבא, תראו ידיעות בעיתונים, אומר, אנחנו בכלל נשנה את השיטה הזו. אין כלב שמירה חשוב יותר, נובח יותר, אפקטיבי יותר מהעיתונות בשמירה על הדמוקרטיה הישראלית. פיקוח ממשלתי או קשרים אפלים בין הון לשלטון בכל מה שקשור לתקשורת, הוא קרקע שבה הציבור בישראל לא יודע מה קורה איתו. לכל אחד מאיתנו יש מנהלים ובוסים ומקום עבודה, אבל באמת באמת אנחנו לא עובדים בשבילם, אנחנו עובדים בשבילכם, רק בשבילכם.